תתכבד ותעלה לקבל את הפרס בשם מרכז המידע לבריאות האישה, הגברת שושנה גולדפינגר. בבקשה. מרכז המידע לבריאות האישה הוקם בשנת 2005 על ידי הגברת שושנה גולדפינגר, אשר שימשה יועצת למעמד האישה של ראש עיריית בני ברק, והגברת שרה אלפרט, נציגת נשות אגודת ישראל במועצה המייעצת על הרשות לקידום מעמד האישה. כל הכבוד. כן. יצא, חבל. בטח. כן. המרכז תורם בהגברת המודעות לנושא בריאות הנשים בקרב קהילה החרדית בישראל ובעיר בני ברק בפרט. מגזר שהוא ייחודי ולא חשוף די למודרניזציה בתחום בריאות האישה. יוזמתן של קבוצת הנשים מובילות בקהילה החרדית הן הדבר המאתגר את הקהילה החרדית, חושף בפנייה את האפשרויות הגלומות ברפואה המודרנית כגורם היכול לסייע בטיפול ובבעיות ייחודיות לסקטור הנוטה להסתגר בדלת המותר. חברי הוועדה שמחים לאמץ בחום את אותן הנשים אשר מעצימות את הנשים החרדיות ובכך מתחזקות את הכלל החברה הישראלית. כל הכבוד לכם. את יודעת. בטח, יושבים כל השנים האלה. אני מזמין את גברת שושנה גולדפינגר לקבל את הפרס מידי יושבת ראש הכנסת. בבקשה. כולנו קראנו. תודה.